אז ברוך השם אנחנו חוגגים פה את החגים היהודיים בצורה שוטפת במשך כל השנה, כלומר בזמנים המסוימים לחגים, יש לנו פה בתי כנסת, תפילות, עכשיו מגיע חג הפסח, אנחנו הולכים לחגוג את ליל הסדר כמיטב המסורת היהודית, משתתפים באמת לפעמים מאות של אנשים, לפעמים, בדרך כלל באירועים גדולים, מגיעים לחלוק איתנו את ה... ומה שנקרא לשמוח ביחד. רוב האירועים שלנו הם במקום שלנו, במה שנקרא בבית חב"ד שלנו. פעם אחת בשנה או לפעמים פעמיים בשנה אנחנו עושים אירועים בחוץ. למשל יש לנו אירוע בחנוכה, שבו אנחנו חוגגים במרכז העיר ומדליקים חנוכיה ומגיעים מאות אנשים, לפעמים אפשר להגיד גם אלפי אנשים, וחוגגים ביחד במה שנקרא בכיכר המרכזית פה, בשטפנס פלאץ, שם אנחנו חוגגים. לפעמים את ל"ג בעומר, שזה גם חג יהודי, אנחנו כחוגגים בפארק, מגיעים מאות ילדים, עושים שם תוכנית מעניינת, ומשתתפים בה הרבה ילדים יהודים. וזהו, אני חושב, אנחנו מקיפים את כל, את כל גלגל החיים היהודי, מה שנקרא, וחוגגים את החגים היהודים בפנים בדרך כלל, ולפעמים גם בחוץ.